that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. ממש קרובי, אני נזרוק דרכם במרחק של איזה אני נעול לא מאמין, הוא עזב. הופה, חטוב. אבו נפחא. קוסם מככם אוהבות את הסיליקון הלבן. סמק אבו קקה. מתאמצים, בסוף נחתכים. On a Thursday, it is true. אני לא שומע כלום, כי יש לי רמקול באוזן. תוציא את הג'יג, אני בא. בוא נו. איך אתה זה? ואם יבוא לי פלמות ברגע הזה? איך תתפוס אם אני... תלמדו חבר'ה, ככה מנצלים רגעים, עובדים קשה. בראש. תודה, גם אתה. עשה לו לכיוון שם. להרים להוריד 2. איך כושוך אותו? רוצה דג, עוד לא הרגשתי פייט רציני היום. חוץ מהכמה נעילות מוזרות האלה. הופ! הופה! סוף סוף! סוף סוף! לוקוס קטן. נחמד! היי! שעה טובה! בקושי שומע, יש לי את המוזיקה באוזן. בוקר טוב. מה זה? עברתי בוקר טוב. בוקר טוב, שעה טובה.